שלום לכולם, חנוכה שמח. אדם חוזר הביתה לביתו אחרי יום ארוך ומעייף. ולפעמים הדבר היחיד שהוא רוצה כשהוא נכנס הביתה, זה לקבל שקט, נחת. רדו ממני, אל תקיפו אותי, אני צריך לכבות את המוח. ואם כולם קופצים עליו, מתכנסים סביבו, שואלים את השאלות, הוא אומר די, אני מוקף. לא נעים להיות מוקף, נכון? כשאדם אומר אני מוקף, הוא מתכוון לומר אין לי אוויר, אתם סוגרים עליי. זה תלוי במה, מי מקיף אותו. אם הוא מוקף באויבים, זה גרוע. וגם אם הוא סתם מוקף במחשבות רודניות, או מוקף במשימות שמכבידות לו לכתפיים, זה מוקפות כזאת מאיימת. דמיינו את הביטוי מוקף. אדם מוקף, מכל הכיוונים. זה סוגר עליו, הוא מרגיש אפילו קצת קלו, חנוק, זה תוקע אותו. אבל יש גם אדם מוקף, שזה דווקא עושה לו לגמרי טוב. אם הוא מוקף באוהביו, מוקף במשפחה, בחברים, כשהם סובבים סביבו הם בעצם משדרים לו באופן סמוי, אתה רצוי בעינינו, יש לך ערך, אתה חלק מאיתנו. זה נותן הרגשה טובה. איך זה יכול להיות? אדם מוקף, שוב עם הקונוטציה של הביטוי הזה, מוקף באנשים, מוקף בדברים, הם סובבים סביבו, לא נותנים לו מרחב פנוי ומשוחרר לגמרי, ובכל זאת הוא מרגיש טוב. איך יכול להיות? איך חברים יכולים לתת תחושה כזאת? כי יש את אחת המתנות הכי גדולות שאפשר להעניק לאדם. לתת לו הרגשה שהוא רצוי. כשמישהו נותן לך הרגשה כזאת, אתה מתמלא תחושה של ערך. יש לי תפקיד, אני רצוי בעיני מישהו. כשמקיפים מישהו בתחושה כזאת, לא חונקים אותו בכלל. להפך, נותנים לו חופש. הוא יכול לנוע עם שחרור הרבה הרבה יותר גדול. טוב, אז בואו ניתן עוד דוגמה כזאת. שוב, אדם הגיע לביתו, אחרי יום מתיש בחוץ, ואיכשהו מגיע הביתה בחנוכה, הוא מוקף. במה הוא מוקף? ככה כתוב בהלכה, נכון? איפה מניחים חנוכיה בפתח הבית? בצד שמאל של הנכנס. כמו שחז"ל אומרים, כדי שהוא יהיה מוקף במצוות. מימין מזוזה, מצד שמאל חנוכיה. מוקף במצוות. זה לא נשמע טוב, נכון? בכל הכיוונים מצוות, זה סוגר עליי, זה חונק אותי. הרגע חזרתי הביתה, ככה להיכנס, שחררו אותי קצת, תנו לי אוויר, אני אחזור למצוות, תנו לי קצת להחליש את פעולת המוח, מה עכשיו מצוות? אבל לא, זה לא מוקף מהסוג הזה. כשנכנסים בין שתי המצוות האלה, זה נותן לנו תחושת חופש, זה יכול לתת. אתה מגיע הביתה, הבית יכול לתת לך הרגשה שהוא בא לשרת אותך, כמו שהזכרנו כבר קודם. הוא בא לספק לך משהו, איזה צורך, הוא בא לקדם אותך, כך שתשתמש בו למטרה אחרת, של מנוחה, של התקדמות. אבל כשאתה נכנס לבית, מקיפות אותך המזוזה והחנוכיה, הם בשני צירים דומים אבל שונים, מספרות לך, אתה רצוי, יש לך ערך. החנוכיה עושה את זה באמצעות מין חיבוק כזה, איתות שמישהו אוהב אותך, שמישהו חושב עליך. והמזוזה עוברת לשלב הבא, יש לך תפקיד, יש לך משימה, בוא תצטרף. ושתיהן יחד אומרות לך, אתה משמעותי. הבית לא אמור לשמש אותך, אלא להפך. איך הן עושות את זה, שתי המצוות הללו? החנוכיה, האור שבה, מעורר את הזיכרון אל הנס. ונס הוא לא שגרתי, הוא מזדמן, הוא מקרי, הוא מבליח ומתחבא בחזרה. כי הנס בעצם מספר לנו, העולם פה הוא לא עיוור. הטבע לא מתנהל באופן ספורדי. הוא רצוי. מישהו ברא את כל זה. מישהו חפץ בעולם, גם אז כשהוא נברא, וגם עכשיו. ואתה, אם אתה חלק מהעולם, אתה רצוי. מישהו חפץ בך. הנה, השמן היה אמור לדלוק יום אחד, הוא דלק 8 ימים. המעטים לא היו אמורים לנצח, אבל הם ניצחו.
נשלח איזה איתות להזכיר לך, אני פה, אני רואה, אתה חשוב לי ואתה רצוי. זה חיבוק של ממש. אתה מוקף, אומרים לך קדימה, אתה לא סתם פה. ואז כשאתה אומר, רגע, אם אני כל כך בעל ערך, שמישהו רוצה בי, אני גם רוצה להיות חלק מזה. אם אני בעל ערך, אני רוצה להיות דבק בערך הזה שמונח ביסודו של העולם. וזה מה שהמזוזה מספרת. אמנם אנחנו יודעים שהמזוזות שומרות על דלתותינו, אבל לא להידרדר, לא להתגלת של המקום הזה שאומר, המזוזה היא בשבילנו, היא משמשת אותנו. לא, הקודש לא משמש אותנו. אנחנו פה בשביל המזוזה, בשביל מה שכתוב במזוזה. והמזוזה מספרת לנו שיש לנו תפקיד, יש לנו משמעות, שלא נהיה סתם מחבאי מוח כאלה. אתם רוצים חופש? אתם רוצים תחושה של מינימום מגבלות? תקיפו את עצמכם במצוות. כך תרגישו בעלי ערך, חופשיים, רצויים, כמו אדם שמקיף את עצמו בחברים, באוהבים. מתוך האמון שתרגישו שניתן בכם, בבני הבית, בבית שאל תוכו אתם נכנסים, אתם בוודאי תרצו להיות ראויים לערך הזה. אתם רוצים שהקודש יעמוד במרכז, שהערך יעמוד במרכז, ולא רק הצרכים שלי וכל מה שסביבי ישמש אותי. אז כדאי להיות מוקפים ככה כשנכנסים הביתה. להעמיד את הקודש במרכז הבית. זה כמובן לא נגמר בחנוכה. זה לא נגמר ברגעים האלה של המעבר בין שתי המצוות. מה ניצוק אל תוך הבית? איך נבסס את הקודש, את הערך, את המשמעות במרכזו של הבית. זה כבר עניין פרטי שלנו. בואו נקבל כוח אל הבית שלנו מלהיות מוקפים במצוות. חנוכה שמח.